טוב, אנחנו ב-11 בלילה. הגענו פה לאיזה כפר, יישוב. שגם התושבים שלו לא יודעים בדיוק מה קורה פה. לא ראינו בן אדם כבר שעה לפחות. לא. המלון שלנו על פניו נמצא מאחורה. זה מלון רפאים. סגור. סגור, נטוש. קשם בחוץ, 4 מעלות. יש רספציון, אבל... אף אחד לא עונה. כלום. אין קו טלפון, אתה לא יכול אין להתקשר. אין קליטה. ראיתי פה ערפדים, גם נראה לי למעלה עפים. זהו, זה תחילת הסוף. אנחנו במצב לא טוב. ומחר אנחנו צריכים להתחיל לצלם. בשעה 7:00. ועכשיו השעה היא 11:15 בלילה. ואנחנו עוד באוטו. ואנחנו עדיין ב... ואני עייף. מכונית המדהימה שלנו. הוא עייף, אני גם עייף. בועז. תודה שהתחלתי את היום הזה ב-UFC. כמה דלק יש, תגיד? אתה רואה בסדר, יכולים להגיע ל... מה זה כמה דלק יש? אתה רוצה לחזור ארצה עם הדלק הזה? יש עוד 3/4 טנק, זה בסדר, אנחנו על דיזל. אין פה כלום. הלכו לחפש, לדפוק בדלתות. יש מי שהלך לבדוק מה קורה. זהו, אז זה המצב. אה, הנה מכונית. יש מישהו שחי פה. הוא גם התבלבל, עזוב. הוא עושה פרסה, הוא אתה... כן, הוא לא שייך אלינו. זהו, אז תחילת הסוף. בוא נראה מה... מה אומרת הרשת. המצב לא טוב. המצב חמור מאוד. זה מצחיק אותו. אבל הוא יצטרך... הוא יצטרך למצוא פתרונות. אין לנו איפה לישון. אין לנו איפה לישון. יש לנו איפה לישון, אני דאגי לנו איפה לישון. קודם כל, אפשר להתחמם מהמנהרות האלה. דרך אגב, תסתכל, הם הוציאו את חום. אוי, נכון. אתה מרגיש? וואי, בוא נזאב. תביא איזה שיפוט. ברור, אחי, זה קורא לחמם את העיניים על המנורה. גדול, גדול. אם מישהו שומע אותנו, מישהו מקשיב. כמו באיגלו, כמו באיגלו, שהם חממים את העיניים על המנורה. זהו, אז זה המצב, זה הדיווח העדכני האחרון. אנחנו... כשאומר אחרון, אני יכול להיות זה שתהיה אחרון. הם מגיעים השליחים, הם שם. יאללה, בוא נחלט. יאללה, ביי. זהו, יש לנו איפה לישון? מצאו משהו. צוות ההפקה חזר, ויש איפה לישון. זהו. רוץ סוף. אתה חושב שאתה בטיול שנתי?